שלום תלמיד ה-Easy Way. It can be inferred from the first paragraph that איזושהי מילה מאוד מאוד ארוכה, אנחנו מחפשים אותה בפסקה הראשונה. רצים, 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 הנה. People of the Longhouse. אנחנו רואים שיש לנו בהערת סוגריים הסבר, כלומר, הערת הסוגריים מתרגמת לנו משהו, או מוסיפה איזשהו מידע. אז האנשים האלו, או הקונפדרציה הזאת, or as its members, כמו שהחברים שלה, חברים של אותה קונפדרציה, prefer to call themselves, מעדיפים לקרוא לעצמם כך. בדרך כלל אני עדיף לקרוא לעצמי בשפת המקור שלי. כלומר, במקום לומר שזה שבט שלא קיים, שם של השפה שלהם, אחד מהשבטים האמריקאים, אחד מששת השבטים האמריקאים הילידים החשובים, אני יכול לומר שזו מילה בנייטיב אמריקן, באנגלית ילידית, כלומר אחת השפות המדוברות.